כותרת השיחה שלנו הפעם היא בעקבותיו של אברהם אבינו, גדול המאמינים, שנלך לחפש קצת בשלפולי גלימתו ואולי נגיע לאיזה תובנות מסוימות. הרמב״ם בתחילת הלכות עבודה זרה מתאר את המצב של בני אדם בימי דור אנוש, איך שטעו וטעות גדולה ונברא עצת חכמי הדור, עד שהוא מגיע לעמודו של עולם, הוא אברהם אבינו. כך בסוף ההלכה השנייה בפרק א', וכיוון שנגמל איתן זה, התחיל לשוטט בדעתו, והוא קטן, והתחיל לחשוב ביום ובלילה, והיה מתמה, האך אפשר שיהיה הגלגל הזה נוהג תמיד, ולא יהיה לו מנהיג, ומי יסבב אותו, כי אי אפשר שיסבב את עצמו. וכך הוא הגיע למסקנות שהגיע. אם כן, זה אברהם שמתבונן. כך הוא מתאר אותו הרמב״ם. בדברי חז"ל, כפי שהדברים מופיעים במדרש רבה בתחילת פרשת לך לך בלמתת, סימן א', אמר רבי יצחק, משל לאחד שהיה עובר ממקום למקום וראה בירה דולקת, כלומר, הוא ראה מבנה, בניין, אמר, תאמר שבירה זו בלא מנהיג, כלומר, האם יכול להיות שהיא נעשית מעצמה? הציץ עליו בעל הבירה. והבירה הדולקת היא, כפי שאנחנו מבינים, לא במובן הזאת שהיא בוערת, אלא כפי שהסבירה השפת אמת, היא בתנועה. דולקת, יש בה איזו התקדמות. אז הקדוש ברוך הוא מתגלה אליו. זה ביחס לעניינים אמוניים. אבל כשאנחנו מתבוננים בתכונה של אברהם, אז יש פה איזה דבר מעניין שהמדרש מגלה לנו. שוב, שם בפרשה למתת, בסימן ח', אמר רבי לוי, בשעה שהיה אברהם מהלך בארם נהריים ובארם נחור, ראה אותם אוכלים ושותים ופוחזים. אמר, הלוואי לא יהיה לי חלק בארץ הזאת. לא רוצה. אם הם אוכלים ושותים ופוחזים, אני לא רוצה שותפים, שכנים כאלה. טוב, הוא ממשיך. כיוון שהגיע לסולמה של צור, ראה אותן עסוקים בניקוש בשעת הניקוש, בידור בשעת הידור, אמר, הלוואי יהי חלקי בארץ הזאת. הוא רואה פתאום קבוצה של אנשים שעובדים, עובדים את הקרקע, מטפחים, מאבדים אותה, וזה מוצא חן בעיניו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לזרעך אתן את הארץ הזאת. אז קודם כל אנחנו מדברי חז"ל מגלים שאברהם לא עוצם עיניים. הוא רואה קודם כל מה שקורה בסביבה שלו, אבל מסיק מזה גם מסקנות. כלומר, אם האנשים שם בארם הם אוכלים ושותים או פוחזים וההתנהגות היא כלילה ושקלות דעת, אני לא רוצה להיות במקום הזה. נו, אז מה כן מתאים לו? אז בחלק השני של דברי המדרש, כאשר הוא רואה בסולמה של צור שהוא מתבונן לכיוון ארץ כנען, אז הוא רואה חבורת אנשים עובדים, מתייגעים, מטפחים, מפתחים, בשעת הניקוש מנקשים, בשעת הידור עודרים. אם כן, הוא אומר, אני רוצה, שם אני רוצה להיות. עכשיו, זה לא מעיד שום דבר על אותם האנשים, באיזה אמונה הייתה להם, מה היו דרכי ההתנהגות שלהם,
אבל הם קודם כל אנשים יצרניים, תכליתיים, קודם כל לחברה מכובדת. אז המסקנה שלו באה מיד. אנחנו צריכים להכיר בזה קודם כל, תובנה ראשונה מתוך דברי המדרש הללו, שאברהם קודם כל לא עוצם עיניים, הוא מסתכל איפה הוא נמצא. תגיד לי מי הם שכניך ואני אגיד לך מי אתה. הוא רוצה לדעת מי יהיו השכנים שלו, אז אלה לא מוצאים חן בעיניו, ואלה כן מוצאים חן בעיניו. ומכיוון שהאנשים הללו מוצאים חן בעיניו, אז הקדוש ברוך הוא אומר, לזרעך נתתי את הארץ הזאת. התיאור הזה הוא נשמע יותר פשטני מאותו תיאור שהרמב״ם פתח בו בהלכות עבודה זרה, מפני שהרמב״ם בהלכות עבודה זרה מספר לנו על ההתלבטויות וההתחבטויות שלו בעניינים הדקים ביותר, כיוון שנגמל איתן זה התחיל לשוטט בדעתו ומה הוא אומר, והוא קטן, והתחיל לחשוב ביום ובלילה, והיה תמה איך אפשר שיהיה גלגל נוי כך, ולא יהיה אחרת, ולא יהיה מנהיג, ולא היה לו מלמד, ולא מודיע, אלא מושקע באור כסדים בין עובדי כוכבים, הטיפשים, וכל הסובבים אותו הם כאלה, ובכל זה יכול לנמצא, הוא לא מוצא שום קשר איתם. ובין 40 שנה הכיר אברהם את בורו. אז יש גרסות אחרות, בין 3, בין 48, וכך קיבלתי מרבותיי שהחילופי הגרסאות הם לא בהכרח מצביעים על מחלוקת, אלא על משך הזמן. כלומר, מגיל צעיר, מגיל 3, הוא מתחיל להתבונן עד גיל 48, עד גיל 40, פי הנוסחה ברמב״ם. בוודאי, 40 שנה הוא עומד ומתבונן, ומגיע למסקנה שלו. כלומר, זה לא איזה הערה שבאה ביום אחד, זאת מסקנה שהוא מגיע אליה תוך מאמץ מחשבתי של הרבה שנים. הדבר הזה מצריך באמת ביאור לאיזה כיוון של אמונה אנחנו הולכים. והדברים הם באמת לא פשוטים, ואנחנו מוצאים שבין גדולי הדורות היו מחלוקות בסגנון של האמונה. אם אנחנו ניקח דווקא מהדור האחרון את הדוגמה של הרב סולובייצ'יק שכתב את איש האמונה, ובמקור זה כמו לא בתרגום העברי, במקור האנגלי זה איש האמונה הבודד. אז הוא דיבר על המפגש הקשה מול המודרנה של איש האדם המאמין, שהוא מחפש תשובות למבוך הזה שהחיים המודרניים מציבים בפניו. ובאמת התשובה לפי של הרב סולובייצ'יק לאתגר הזה היא קודם תשובה אינטלקטואלית, מתוך התבוננות והכרת עצמו והבנת המציאות. אז לא כל דבר הוא פתיר, באמת כפי שהוא קובע, אבל הוא מגיע לכל מיני מסגרות חברתיות ששם אדם מאמין יכול לחיות עם המציאות, מול באמת מגמות שונות שהחברה המודרנית עומדת בפנים. אבל כמה דורות קודם, בואו נניח לפחות 100 שנה קודם, גדולי ישראל בכלל הלכו לכיוון אחר לחלוטין. בשאילתות של רב חיים מוולוז'ין מובא שהגר"א היה ממליץ ללמוד את ספר חובות הלבבות פרט לשער הייחוד והאמונה, ובמקום זה, במקום שער הייחוד והאמונה, היה אומר ללמוד ספר הכוזר הראשון. זה הכוזרי של רב יהודה הלוי, בשונה ממה שנקרא הכוזרי השני, מתי דן של רבי דוד ניטו שנכתב באנגליה. מול זה, בהדרכות של החתם סופר, מסופר שהחתם סופר היה
פותח כל שיעור אצלו בישיבה בלימוד של כמה דקות מתוך ספר חובות הלבבות, ולא דילג מאומה כולל שער הייחוד. ואני שנים רבות חיפשתי פשר למחלוקת הזאת, שוודאי זה מחלוקת חינוכית. אין חולק על מעמדו הנשגב של רבנו בחיי שכתב את חובות הלבבות. אבל הגר"א ממליץ ללמוד את הספר, פרט לשער הייחוד והאמונה, ובמקום זה בואו נלמד ספר הכוזרי. והחתם סופר בעצמו מלמד תמידים כסדרם יום ביומו, החל משער הייחוד והאמונה. מה פשר המחלוקת הזאת? ברור שיש פה איזו עמדה עקרונית, מפני ששער הייחוד והאמונה עוסק בדקדקנות, בעיונים וניסיונות הבנה באלוקות. הגר"א לא רצה את זה. הוא לא שמח על הלומדים אולי. על התלמידי חכמים אפשר לסמוך, אבל על הלומדים הוא לא שמח. מה הוא מציע כחלופה? הוא מציע חלופה את ספר הכוזרי. מה מאפיין את ספר הכוזרי? מי שיבחן את הספר לעומקו, לאורך החמשת המאמרים שלו, רואה שבצד העיון שלו, ההתבוננות היא קודם כל מה שאנחנו קוראים בימינו התבוננות היסטוריוסופית. כלומר, ניסיון להבנת תולדות ישראל בראי פילוסופי. ולכן הוא נותן לנו תמונה שלמה מתהליך הבריאה, עבור לעבוד, דרך הירידה למצרים והיציאה, וקבלת התורה, ותולדות ישראל, זה מה שיוביל אותנו לאמונה. הוא לא מחפש סגנונות אחרים, אבל הוא רוצה שנתבונן ברצף ההיסטורי הזה, ונגיע קודם כל למסקנות ולהבנות איך ריבונו של עולם מלווה אותנו. נו, אז מה את הסוד הזה לא ידע החתם סופר? ברור שיש פה איזה מחלוקת חינוכית, נקרא לה, שהיא אמורה להבהיר מגמות שונות. איך אומר הנביא? עשו מרום מנחם וראו מי ברא אלה. ישעיהו הנביא פונה אלינו ואומר, תתבוננו בגרמי השמיים, תסתכלו מה קורה בעולם, מי ברא, תשאלו את השאלות. אבל אנחנו מתוך השאלות הללו, מתוך ההתבוננות הזאת, אנחנו נגיע להכרה שהקדוש ברוך הוא בורא עולם ויוצרו. הגישות הללו מציינות סגנון אחר לגמרי. הגר"א וסיעתו רוצים שנתרגל להתבוננות. מי שמסתכל בדברי המדרש, בוודאי שדברי המדרש קולעים יותר להגר"א, למרות ש הוא ראה בירה דולקת, הציץ עליו בעל הבירה. מי שפירט את זה יותר זה הרמב״ם בהתחלת הלכות עבודה זרה. ומהרמב״ם לפחות עולה שההתלבטויות שלו היו קשות מאוד. עובדה, זה לקח לו קרוב ל-40 שנה להגיע לאותן המסקנות האמוניות. אבל הוא מתבונן. נדמה לי שבשאלה הזאת גם הרב סולובייצ'יק יודע שלא כל אחד יכול להגיע לעיונים הדקים, וגם מה שעשה חתם סופר בשעתו שלימד
מול הראייה הנוכחית, הנוכחה של הגר"א, להתבונן התבוננות על פרקי זמן יותר ארוכים, באופן היסטורי, פילוסופי, מעמיק, נותנת מבט אחר לגמרי. זה יותר קליט, זה יותר יציב. מה אנחנו, תארו לעצמכם, שאנחנו נתחיל לחשוב כל מיני חשבונות בסדרי עולם, בסדרי מערכות אלוקיות. זה לא תופס. תנסו ללמוד את חובות הלבבות, את השער האיחוד והאמונה, זה לשבור את השיניים, וזה לא מסביע את הנפש. אנחנו הרי צריכים, בצד אותה התבוננות, גם להגיע גם לרוחב דעת, וגם לאיזו תחושה של שמחה פנימית, שממלאת אותנו באוויר פסגות. כשאנחנו מתבוננים, וציינו את זה לא מעט בעת האחרונה, בשנה האחרונה, יש באמת המון מה להתבונן. קודם כל בואו ניקח את מה שמתחולל ב-48 שעות האחרונות במזרח ארצות הברית. ריבונו של עולם, דרך איתני הטבע, פוגע במעצמה הכי משוכללת בעולם, משבית אותה לגמרי. המעצמה עם היכולות הטכנולוגיות הכי גדולות בעולם משותקת. מיליוני אנשים בלי חשמל, שיטפונות, סערות, סופות, ומה עם כל הרעידות האדמה שהיו בעת האחרונה? פתאום ריבונו של עולם מדבר איתנו דרך איתני הטבע, ממש מקולות מים רבים אדירים יש ברי ים. הכל רק באמצעות המים. יש למישהו ספק בכלל שהיה מבול? אנחנו צריכים הוכחות? תראו מה שקורה שם. אז פשיטה, שהמבול המתואר לנו הוא מיניאטורי, מפני שהוא מתייחס לחלק קטן בעולם. אבל מה ריבונו של עולם יכול לעשות רק עם מים בלבד? מהפכה שלמה. מדינה שלמה שמה משותקת לחלוטין בגלל מה שקורה. אבל זה רק בעיתונות בסדרי הטבע. ומה קורה מסביבנו? אברהם הלך לסתכל מי השכנים שלו, אנחנו מסתכלים מי השכנים שלנו. תראו איך שכמו דומינו אחד אחרי השני נופל. ואיזה מדינות רצחניות ומרושעות, איך שמתייחסות לתושבים שלהם, מצפון אפריקה, דרך מצרים, עובר לסוריה, ועוד שכנים אחרים שלנו עוד לא הוכיחו כמה שהם נחמדים לתושבים שלהם, ושזה עוד כנראה יקרה. ופתאום ארץ ישראל, אי של שפיות, גן עדן עלי אדמות, כמתואר? איך כותב הכוזרי בסוף מאמר ראשון? ונתתי כשמכם ביתם. לא צריכים, בשאלה אם צריך לדבר על עולם הבא או לא צריך לדבר על עולם הבא, התשובה היא פשוטה. תסתכלו איך הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, ונתתי כשמכם ביתם. אז תראו מה שקורה מסביב. זה לא מחייב אותנו להתבוננות. המהפכות האלה הן נעצרות על החומה הזאת שנקראת ארץ ישראל. פתאום זה נהיה המקום, אחד המקומות הטובים בעולם לגור בו. גם מצב הכלכלי יותר טוב, המצב החברתי יותר טוב. אין את ה... עם כל התיאורים הלא נעימים שאנחנו שומעים לפרקים בחדשות, עדיין זה מקום הכי שפוי בעולם. זה חלק מההתבוננות שאנחנו כמאמינים בני מאמינים, בניו ותלמידיו של אברהם אבינו, צריכים לעשות.
אז באמת מול המראות הללו, החשבונאות הזאת של רבנו בחיי במאמר הראשון היא לא רלוונטית בשבילנו. עכשיו שלא תחשבו, רבנו בחיי בשער הבחינה, זה אחד הנושאים שהוא שולח אותנו, להתבונן באמת בכל המציאות שקורית. לא בכתי גדולי ישראל כיבדו והעריכו את רבנו בחיי ואת הספר שלו. אבל בשער הבחינה הוא קרוב יותר באמת לספר הכוזרי. לעיון, להתבוננות, להסתכלות לאורך זמן. מה אנחנו עושים? אנחנו מסתכלים הרי רק בחלון קטן מאוד של אפילו השנתיים האחרונות בלבד, מבחינה מדינית, מבחינה חברתית, מבחינה גיאופיזית, כל הדברים הללו שאנחנו רואים, הרי השיטפונות זה לא סיפור חדש. זה היו קודם, ורעידות אדמה היו קודם והיו כנראה גם אחר כך. בכל זאת, הארץ הזאת היא אחרת לגמרי. אז יכול להיות שאנחנו צריכים לשאול את השאלה, למה יהודים בארצות הנחר לא באים בהמוניהם לכאן? בכל זאת רואים שפה זה המקום הכי נורמלי שישנו בעולם. אז אנחנו, לפחות אנחנו שנברך על זה שאנחנו פה, שאנחנו גרים פה ולא במקומות אחרים. אבל זה חלק מההתבוננות. זה חלק מההתבוננות. אני זוכר שמורי ורבי, הרב ישראלי, זה קצת דקת לברכה, כשהוא לימד אותנו עוד בתיכון, אז גם העיתונות נראתה אחרת, הוא היה מקפיד לשלוח מישהו בשכונה על יד מקום הלימודים, היה לשלוח מישהו לקנות לו בקיוסק עיתון. ואני שאלתי את הלמה. מה צריך לדעת? מה קורה בעולמו של הקדוש ברוך הוא? הרי בצעודה מהסיבה הזאת שהיה עיתון הצופה, הוא היה קורא אותו מילה במילה. מה מתחדש בעולמו של הקדוש ברוך הוא? לא היה לו רדיו, הוא שמע, אז הוא קרא בעיתון את מה שהתברר. זה הכל שייך לאותה התבוננות. אנחנו בעולם מתקדם ומתפתח, חייבים לראות את הדברים כהווייתם. אז דברים כהווייתם, זה כל התהפוכות באיתני הטבע. סידוד המערכות שרק נותן לנו דוגמה, ואם האמריקאים יודעים להגיד שזאת הסופה הכי גדולה במאה השנים האחרונות ושמתועד אצלם לפחות 80-90 שנה, אין סיבה לא לקבל את זה. איזה מהפך. איזה דברים נוראים. ושאנחנו מצרפים לזה את כל השינויים שמתחוללים, משהו קורה פה. אני לא יודע להסביר מה קורה, אבל משהו קורה פה. אולי ריבונו של עולם מדבר אלינו? אולי זאת אחת הצורות של האמירה? בוודאי ובוודאי שאנחנו, אם אנחנו הולכים בעקבותיו של אבינו אברהם, אנחנו צריכים לראות שיש בו היגיון. הרי אנחנו לפחות במה שקורה מסביבנו מבחינה מדינית, אנחנו מוצאים היגיון. בסדר, אנחנו עוד לא יודעים מה ההיגיון של מה שקורה שם בנחר, בחוף המזרחי, אבל אני מניח שהמחקרים והאיסוף הנתונים שיעשה במהלך השנים הקרובות ייתן איזו תובנה מעניינת ומרתקת על הדברים ועל ההשפעות שלה. אבל אנחנו כאנשים מאמינים שצועדים בעקבותיו של אברהם אבינו, מסקנה אחת חייבת להיות לנו. לא להסתפק בעמדה הזאת של סקרנות רק מה היה שם. לנסות להבין. לנסות להתעמק. מפני שאנחנו רואים
המון תלחימה, ואנחנו בתוך מה שקורה בתוך המדינה, אנחנו לא צריכים להתעמק. מה שקורה בתוך החצרות שלנו, לא צריך לנסות להבין את זה. זה דרכו של אדם המאמין. אז אנחנו יכולים לקבל בשקט את ההנחות היסוד של הרב סולובייצ'יק, שאנחנו, אין לנו תשובה לכל שאלה, אנחנו לא נבין כל דבר, אבל אנחנו מנסים. אנחנו מנסים, ובעקבות כל מה שאנחנו רואים, האמונה שלנו רק מתחזקת. מפני שאנחנו רואים, פה ושם אנחנו רואים את אותו ברק שמאיר, איך הרמב״ם כותב על הבנת הדעת, אז הרמב״ם פותח את המורה נבוכים, אומר שזה כמו ערב של סופת ברקים. אז כאשר בא ברק לעתים רחוקות, אז הוא מאיר לך את המציאות ותכף זה חשוך. מתי האור הוא תמידי? כשיש סופת ברקים, אז כל הזמן יש אור. אנחנו לא בסופת ברקים, אבל אנחנו באיזה ברקים פזורים, שכל פעם מבליחים בחשיכה ומאירים לנו איזה תמונה, תמונה חלקית אולי, אבל נותנים לנו פתח להתבונן. אז יש ברקים בתחום הגיאופיזי, ויש ברקים בתחום המדיני ובתחום הפוליטי, ואנחנו מתחילים לראות, אולי אנחנו צועדים באמת בצעדי גאולה, אולי ריבונו של עולם מדבר אלינו שפעמי הגאולה מתקרבים ואוטוטו העניין מתחיל. תחשבו שבתולדות ישראל לפני 100 שנה החפץ חיים, רב צודה תמיד היה רגיל לספר את הסיפור הזה, שנוסדו כמה מושבות, נס ציונה, ראשון, עקרון. אז רב צודה תמיד היה מצטט את החפץ חיים שאמר לבנו, אומר, ראשון, נס ציונה, עקרון, דוזסטרב לייב, אתה רואה לייב? אפצחון דמייסה, העניין מתחיל. על מה? על כמה ערים שנוסדו, שהיו ראשית. אז הישועות מלכו יכול לכתוב בספרו, שהנה עכשיו רואים התעוררות, שכמה חקלאים התחילו לעשות. על מה? הם למדו את זה מאיזה עובדה קטנה. לא זניחה, אבל קטנה בתולדות ישראל. אז אנחנו עכשיו שרואים הכל בסדר גודל עולמי. מהפכים במדינות, מהפכים בסדרי הטבע, מהפכים בכל כך הרבה תחומים. לא הולך להיות פה משהו. אנחנו לא יכולים לשים אצבע ולומר, זה בדיוק מה שאנחנו רואים. אבל בוודאי שאנחנו רואים פה שיש פה איזה שינוי בסדר הטבעי. באמונה הזאת ובמהלך הזה, אנחנו תלמידים של אברהם אבינו. קודם כל מתבוננים, לא עוצמים עיניים. ואנחנו יודעים מה זה לעצום עיניים. לעצום עיניים זה לא לראות שיש פה חידוש שמדינת ישראל נוסדה, שזה לא להבין שזה משנה את סדרי העבודה הרוחנית, שזה משנה את סדרי הלימוד וסדרי החשיבה. ואנחנו מכירים כאן לא מעט חוגים ש... העסק הזה עבר עליהם ככה בדילוג והם לא תפסו שמשהו מתחולל פה. אנחנו ברוך השם התרגלנו ללמוד שכל הצעדים הללו וכל השינויים הללו יש להם משמעות. יש להם משמעות. אז זה לא מעניין אותנו? זה מעניין אותנו מאוד. זה מעניין אותנו מאוד ומעסיק אותנו מאוד. לאן זה הולך? לאן זה מגיע? עבודת השם שלנו היא מתחילה בראש, במחשבה. מתוך המחשבה אנחנו מפנימים ומורידים ללב. מידעת היום אנחנו מגיעים בהשבות האלה בבך. לכן כל ההתבוננויות הללו
כל ההסתכלויות הללו בעין פקוחה ובאוזן דרוכה, הם כולם הליכה בדרכי אבות בשולי גלימתו של אבינו הראשון, אברהם אבינו, המאמין הראשון והמחנך הגדול שלנו.